יש צביר כוכבים שנקרא בשם קימה. יש שקוראים לזה פליאדות היום. אגב, ביפנית איך קוראים לקימה? סובארו. קוראים את הסמל של הסובארו, יש את ששת הכוכבים האלה. זה צביר הכוכבים קימה. בעין רגילה רואים שישה כוכבים. כשהשמיים בהירים והאדם הוא בעל חוש ראות מאוד חדה, יש לו ראייה טובה, הוא יכול להבחין בכוכב שביעי ואפילו שמיני. אומרת הגמרא, מהי קימה? אמר שמואל. שמואל היה אחד מגדולי האמוראים. כמאה כוכבי. אומר שמואל, אתה יודע כמה יש בקימה? כמאה כוכבים. ורשי כאן כותב שזהו כוחה של קימה, הכוכבים המרכזיים של קימה. כלומר, באמת יש אפילו יותר מזה. וזה פלא. שמואל היה פעם בחלל, אבל הוא אומר, כך קיבלנו. לפני כמה עשרות שנים שלחו מנאסה את טלסקופ החלל על שם האבל. הטלסקופ הזה, כשכיוונו אותו לכיוון קימה, שיצלם את קימה, התמונה שהתקבלה הייתה מדהימה. התברר שאומנם יש שם את שמונת הכוכבים הגדולים, אבל בצביר עצמו יש המון כוכבים, מאה גדולים, ויש עוד יותר מהמספר הזה, כמו שרשי כותב, שזה כוחה של קימה. כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. שמואל העיד על עצמו, נהירין לי שבילי רקיעה כשבילי נהר דעה. אמר, אני בקי בשבילים של השמיים של מערכות הכוכבים, כמו שאני בקי בשבילים של העיר שאני גר בה, העיר נהר דעה. על התורה נאמר, הפוך בה והפוך בה, דקולה בה.